בדרך כלל בימי הביניים, אבל השקט שלי גם עוסק בפילוסופיה מוסלמית וגם בפילוסופיה יוונית. מה שרציתי... טוב, כן, אני סוגר... לא, אין פה אנשים שם. אני רציתי לומר כמה מילים על יוון העתיקה והגישות שם, בתקווה שזה יעזור לנו גם לחשוב על עניינים שקורים גם היום. אני גם עוסק בפילוסופיה של יוון העתיקה, במיוחד באפלטון ואריסטו, ועל זה אני רוצה לדבר. אני מתחיל עם מושג ביוונית שקוראים לו סטאסיס. סטאסיס, שזה מושג שמופיע בהרבה מקומות. אנחנו קיבלים את המילה הזאת במדעים של היום, הרבה פעמים מדברים על הומיאוסטסיס, כן? והרעיון בהומיאוסטסיס שיש איזשהו דברים, כאילו הרעיון ביוונית זה רעיון מדיני של פילוג, זה רעיון הפילוג פחות או יותר, וההומיאוסטסיס בא מהרעיון שאם יש לך דברים מצד שני צדדים שעומדים יחד והם עושים איזה איזון בין שני עמדות, והגיעו לרעיון פוליטי של מדינה, של עיר דמוקרטית. זה אחד מהיסודות בעצם, אני תכף מדבר על זה, של יוון, של האתונה העתיקה, שעיר דמוקרטית מתפקדת הכי טוב שיש סטאסיס, שיש פילוג, אבל הפילוג שהם אנשים שהם מדברים והם עומדים הרבה פעמים נגד, אחד מנגד השני. ואנחנו יודעים לפי אריסטו ולפי מספר אגדות גם שמיוחסות לסולון, שהוא אבי הדמוקרטיה, טוב את שמו ביוונית, הוא מישהו מהמאה החמישית או שישית לפני הספירה, בן אדם שהוא כל אחד בעצם מהתקופה הזאת הוא אגדי. הוא כבר לא באמת, אנחנו לא יודעים עליהם, זה לא פרה-היסטוריה, אבל אין הרבה היסטוריה מהתקופה הזאת, זאת אומרת שאנחנו, זה כבר מגיע מאחורי זה, והוא זה שמיוחס עם המייסד חוקי אתונה, האתונה העתיקה. אז סולון, כשהוא מדבר על אתונה, אחד מהדברים שמיוחסים אליו, שאנחנו מוצאים בספר של אריסטו על חוקה של אתונה, הוא מדבר גם על הסטאסיס, ומדבר על תקופות באתונה, שכמובן זה יכול להיות שזה לא הוא, זה אגדה שמיוחסת אליו, אבל זה ככה אריסטו תופס את זה כאחד מיסודות הדמוקרטיה. הוא אומר שיש תקופה של סטאסיס, תקופה של פילוג, אז על כל אחד, כל אזרח במדינה או בעיר, ללכת החוצה ולהפגין נוכחות מהצד שלו, שזה חלק מאוד מאוד חשוב שלו, של הדמוקרטיה. לדעתו צריך כאילו את כל הסמלים של... זאת אומרת שזה דבר חיובי. אצלו זה דבר חיובי, וזה גם אפילו הבסיס, כן, לזה. והרעיון הדמוקרטי היווני היה הרעיון שיש צדדים שהם עומדים באיזה איזון ביניהם, והאיזון יכול להיות, זה גורם לסטאסיס, כאילו שזה יכול להיות עמידה במקום, בכך שיש הבדלים בין השקפות עולם של האנשים האלה. ביום חמישי אנחנו חוזרים. כן. אז בעיניו זה דבר שהוא מאוד מאוד חיוני שיהיה את זה, וכשיש זמנים שזה קורה, הוא הבין את זה, שזה קורה בעיר, שכל העיר בעצם מרגיש שהם חייבים להיות באיזשהו פלג, אז מאוד חשוב להם להפגין נוכחות. אז אריסטו רואה את זה חלק מהרעיון הדמוקרטי שלו, והוא נותן איזו היסטוריה של הדמוקרטיה בחוקה של אתונה, 11 שלבים, היו שלבים שהיו צדדים בספרטה, שזה לא היה באמת דמוקרטיה, היו גם השלב שהוא הכי אהב, זה השלב של בית המשפט העליון שלהם שהיה באריופגוס, הם השתלטו בעיר הכי הרבה, וזה אז הם היו הכי עשירים,
והיו הכי חזקים גם מבחינה הפוליטית האזורית. למרות זאת, אני גם רוצה להכניס פה את הפוליטאה של אפלטון, שזה הספר אולי הכי מפורסם שלו, ספר המדינה, שזה פוליטאה של חוקה ומדינה, אבל זה לפני שיש חוקה בכתב, זו חוקה שהיא יותר הבנתית, רעיונית, חוקה במובן הזה. ובספר הזה, הוא ספר מאוד מפורסם, מאוד ידוע, כמה מהרעיונות שלו הם מאוד קונטרוברסליות. אנחנו מכירים את זה שהם השפיעו רבות נגיד על יפן בתקופה הפשיסטית, וגם על הקיבוצים ודברים שהם לא עושים. אחד מהרעיונות שהיה מאוד חשוב לקיבוצים, שזה אחד מהרעיונות שהם מרכזיים לאפלטון במרכזים בספרי דלטה ואפסילון, זה הרעיון של הקוינוניה של הנשים ושל הילדים ושל הרכוש. הרעיון שלו, שזה מה שהוא קרא קוינוניה, זה השיתוף בעצם. שלא יהיה רכוש פרטי, זה הרעיון של אפלטון. והרעיון האפלטוני הזה, שהקוינוניה, זאת אומרת שהם לא יתחתנו, לא יהיו נשים לבד, וגם לא יגדלו את הילדים שלהם, הם כולם יחשבו שהם בעצם ההורים של כולם. אפשר לשבת, יש מקומות. אפשר רק עניינים למה... אז אנחנו כבר התחלנו, יש סדרה, יש סרטון קצת אנחנו נשלח את זה בשמחה, אבל כן, אנחנו מדברים על סטאסיס, מצב של פילוג בתוך העיר, והטענה של סולון שסטאסיס היה בעצם חיובי לעיר דמוקרטית, שיש פילוג בעיר והם עושים איזון בין הפלגים השונים, בין הקבוצות הראשונות, ועכשיו אני עובר לאפלטון, כן. אתה מדבר פה על אפלטון בכלל התנגד לדמוקרטיה. הרעיון שלו. למשל המערה הוא לא סותר את הרעיון של דמוקרטיה. אז קודם כל זה יותר מסובך מזה, אז רגע אחד אני אגיע לזה. כן, נכון, זה נכון. הרעיון של השיתוף זה מתנגד לדמוקרטיה. הרעיון של השיתוף שלו, אבל אפלטון חייב לו משהו, בסוג מה הוא חושב, הוא הוגה מדיני באיזשהו מובן, אבל השאלה, כאילו, אם הוא ראה קודם כל מה יעשו נגיד עם הרעיונות שלו ביפן, אני חושב שלא. אני חושב שאי אפשר לומר שזה דבר שהיה קורה. אני גם, אם הוא חזה במאה הרביעית לפני הספירה את הקיבוצים בארץ, גם את זה אני קשה לי מאוד לדמיין. קשה להאמין שהוא חזה את הדמוקרטיה הלא ישירה, העקיפה. אז אחד מהדברים שלו, דווקא בחייו הוא תמך בדמוקרטיה, הוא בנה את האקדמיה שם, ובפועל הוא היה חלק אינטגרלי של הדמוקרטיה, אבל הוא כן מבקר דברים שונים בתוך הדמוקרטיה. ואחד הדברים שהוא שונה, אז תקשיב רגע ונגיע לזה, כשהוא מדבר על שיתוף של הרכוש, אז הוא בונה שם עיר שקיימת רק בדיבורים, כן? זה הרעיון שלו. בואו נחשוב על עיר בדיבורים, שבעיר הזה הצדק הפרטי והצדק הציבורי יהיו אותו דבר. כלומר, מה שטוב לפרט, יהיה גם לטוב לכלל. אז זה יהיה צדק. אפשר לומר שזה צדק. זה הרעיון שלו. אז זה מה שהוא רוצה להגיד. אני לא חושב, לדעתי, זה סוג של ניסיון מחשבתי. הוא לא רוצה לדבר על, הוא לא בונה עיר. וזה, יש ספרים אחרים שהוא כן עוסק בפוליטיקה. הוא ממש בסיציליה. דווקא, אבל בספר הזה אני לא חושב. אני חושב שמה שהוא עושה שם, שהוא בונה את הרעיון, והוא עושה את זה למטרות מסוימות. אז רק רגע אני אגיע לזה. השיתוף של הרכוש הוא למטרה מסוימת, כן? והרעיון שלו שאנשים, הוא מדבר בדרך כלל על צבא ועל מה שהוא קורא השומרים, שזה בעצם המשטרה והצבא,
שהם גדלים בתוך העיר הזאת, כן? ויש להם שיתוף של הכל, של האנשים, של הילדים, של ההורים גם, כן? של כל רכוש, הם אוכלים ביחד, אין להם בית פרטי, אין להם כאילו כל דבר שהוא פרטי. אז מה שהוא אומר מזה, שיש להם את אותה תפיסה של הכאבים ושל התענוגים או ההנאות. ולדעתו, זה מה שמאחד את העיר. ושם אנחנו רואים את התפיסה שלו. כי מה שהוא אומר בספר החמישי של הפוליטאה, שאנשים שמגדלים ככה עם השיתוף הזה עד הסוף, כן, בעיר שכזאת לא יהיה סטאסיס, לא תהיה סטאסיס. הסטאסיס לא תקיים שם. כן, לא יהיה פילוג. כי לכולם יש את אותם הכאבים ואותם המצערים, וגם אותם התענוגים או ההנאות. ומה אני משאל? אז שנייה, רק רגע. אז יש פה, כן, הדיון, מה שאפלטון עושה פה, בספר הזה, שסוקרטס עושה, במהלך הספר, שהוא משתדל לדמיין עיר ללא סטאסיס. כן, זה דמיוני. לדעתי זה לא, הדבר הזה לא קיים ולא יכול לקום. וזה כן, זה ביקורת על הדמוקרטיה. כן, באיזשהו מובן. למה? כי הביקורת הזאת, כן, היא הביקורת שבתוך הסטאסיס יש בזה משהו רע. זה קשה, כן? זה גרוע, אנחנו כולנו מרגישים את זה, אני חושב שאנחנו גרים, אפשר לומר, בתקופה של פילוג, אני חושב שכולם מסכימים בזה, במדינה הזאת, ואפשר לומר שזה כאילו, זה גורם לבעיה. והוא משתדל לדמיין עיר שלא קיימת שם את הדבר הזה. ונכון, העיר הזאת היא לא דמוקרטית, וגם באיזשהו מובן, זה גם אנשים ששומעים אותו, כי זה דיאלוג, כן? אז סוקרטס מפרט את זה, ויש אנשים, כן? אלה ששומעים את מה שהוא יש לו לומר, הם אומרים, וואי, אנחנו לא רוצים לגור בעיר כזאת, כן? זה אף אחד לא רוצה להיות, כאילו, בלי רכוש פרטי בכלל, כן? אולי קצת יותר, קצת פחות, כן? אז הדרך שלו להיפטר מהסטאסיס זה בעצם האיחוד של הכאבים ושל ההנאות. ומה שמעניין בתוך זה, לדעתי, מה שגם רלוונטי ליום הזה, שזה אומנם נכון מאוד שאחת מהבעיות עם הסטאסיס שאנשים מרגישים כאבים כשאנשים אחרים מרגישים תענוגים. זה אחת מהביקורות הגדולות של כל אחד יש על אחר, אני חושב, במדינה הזאת עכשיו. כן, שמישהו באמת בכאב מאוד מאוד גדול, כן, זה הדמיון של אפלטון, הדימוי זה הגוף, כן, שאנשים אומרים שהוא קל לי האצבע, או משהו קרה לי לאצבע, אני אומר, זה קרה לי, לכל הגוף, זה לא לאצבע שלי, כן, זה קרה לכל הגוף, אני מרגיש את זה בכל כולי. כן? והרעיון שלו עם השיתוף של כל הרכוש זה שכל אחד ירגיש את אותו דבר עם כל אחד אחר. אז זה לא יהיה שכאילו זאת בעיה שלו, יש איזושהי טרגדיה פרטית של האיש הזה. יש את זה של כולנו, הבעיה היא של כולנו. גם ההנאות הן של כולנו. אין הנאות פרטיות, יש הנאות שהן של כולנו. כן? כן. יש חלק גדול מהיושבים בקהל שהגיעו בגלל מודעה שאמרה שהכנס פה בשביל עצירת המלחמה והריגת חפים מפשע וכל מיני דברים שאנחנו הסטודנטים לא רוצים שזה יהיה השם של בר אילן. בסדר? אנחנו לא רוצים שהכנס יתקיים פה ואז מה שיצא החוצה זה אוניברסיטת בר אילן היא תומכת ככה וככה. מה שאני רוצה לשאול האם אנחנו הולכים לדבר על זה, ואז כאילו יש טעם שנשאר, או שאתה לא לדבר על אפלטון כל השיחה, ואז כאילו, אנחנו סתם מדברים פה זמן, כי אנחנו אמרנו להביע המחאה על זה שזה מתקיים באוניברסיטה, לפחות להשמיע את דעתנו. אז קודם כל אני משמיע את דעתי, ואז אני אפתח את זה לדיון. אז מה שאתה רוצה להעיר, אתה יכול להעיר. אני חשבתי ונכון, אבל פה אנחנו לא מדברים לא על פשע ולא על עצירת המלחמה, אז כאילו אנחנו הולכים לדבר על זה או שננהל? לא מעניין אותך עוד טוב?
אז קודם כל... דניאל, בוא להציג לשם. לא, אחי, מה, את כאילו, אתה אומר, תגיד דברים שמאלנים כבר, תגיד, אני רוצה להיכנס בך, תגיד, זה מה שאתה אומר. אז בסדר, אני אגיד את מה שיש לי להגיד, אז אתה אחר כך, אתה יכול להספיק את זה. ככה, אני מבקש להוריד את הדגל ולצאת החוצה. למה? מה זה ככה? למה אתם הופכים? אני מבקש. אז נחזור לעניינים פה, אז כן, זה אומנם נכון וגם הוגים פוליטיים מאוחרים יותר הבינו שגם המצב של וגם אפלטון מדבר על זה, שחלק מהסיבה שחשוב מאוד שלא יהיה סטאסיס בעם זה למען המלחמה. כן, זה גם הרעיון שלו. כן, המלחמה היא דבר שצריכה לעשות כולם בעצם ביחד, עושים את זה כאילו בו זמנית, והוא מוכן, כאילו, לפחות הוא מזהה את הבעיה עם המצב הזה של הסטאסיס ועם המלחמה. גם אחר כך אנחנו רואים אנשים כמו מקיאוולי שמדבר על כך שאפשר ליצור מלחמה כדי להתגבר על סטאסיס בתוך העיר. זאת גם דרך לעשות את זה. ואחת מהבעיות, הרבה פעמים, בדברים כאלה שיש דברים שהם מחוץ. יש רעיון, נגיד, מישהו שצריך מלחמה כדי לעשות משהו בפנים, כדי להתגבר על הסטאסיס בפנים, שזה כמובן זה אולי פוגע בתוך העיר או משהו כזה. גם שם אפלטון עצמו לא בדיוק גרור על הנושא הזה. כן, אבל ברור שדה טוקוויל טוען שעמים דמוקרטיים לא רוצים מלחמות, נכון? כי היא מלחמה פוגעת. נכון. אנחנו עם שהוא דמוקרטי במהות שלו. נכון. לא רוצים מלחמה. זאת אומרת שאם יש מצב של מלחמה, אז רוב הסיכויים שהמלחמה נכפתה עליהם. אז זה גם, זה אחד זה יותר מסובך גם שם וגם... לא, ברור שזה יותר מסובך. אתה מציג כאן משהו שהוא מאוד, רעיון שהוא מאוד מורכב בצורה מאוד פשטנית. אתה אומר, אריסטו ואפלטון עם דמוקרטיה, אז אפלטון בכלל לא היה בעד דמוקרטיה. אריסטו אמר, לא יודע, שיטת הממשלה הנכונה היא מה שנכון לעם עצמו. אז זה דבר אחד, ואז אתה גם ממשיך ונדבר על מקיאוולי וכל זה, שזה לא בעד דמוקרטיה בכלל. אני לא באתי פה לתת איזו אמירה שאפשר לצטט אותי. לא, אני לא באתי גם... מה שאני רוצה... אנחנו באים בעולם המדע, כשאתה בונה משהו לוגי, אתה צריך לראות אותו על בסיס הנכון. אתה כאילו תותח פה אסופות של דברים, תנסה להרכיב אותם ביחד ולהגיד, זה לא הכי. אוקיי, אז מה שאני רוצה לעשות פה, מה שרציתי לעשות זה להראות בעיה מסוימת. כן? והבעיה היא הבעיה של הסטאסיס והפתרונות של הסטאסיס. אוקיי? הפתרונות לבעיה הזאת שהוצאו אז. הפתרון של אפלטון, כן? של סוקרטיס בתוך הפוליטאה, שזה אולי מייצג את אפלטון, אולי לא, זה צריך, על כל פנים, הדבר הראשון שצריך לעשות זה להתגבר על הסטאסיס עצמו. להתגבר על התחילוק. זה הכי חשוב. כן, הרעיון הזה, זה נכון, שזה כבר, שהוא, כדי להתגבר על הסטאסיס, הוא צריך לבנות משהו שהוא ממש לא דמוקרטי. האקונומיה של כולם, של כל אחד משתתפים ברכוש ועושים כאילו דברים, זה הולך לקיצון, אני חושב, מאוד מאוד מהר. הרעיון של אריסטו מצד השני, הוא שאתה לא מתגבר על הסטאסיס, אוקיי? אתה צריך איכשהו לעבוד עם הסטאסיס, עם הפילוג. אתה צריך, יש אנשים שיש להם דעות שונות, יש להם דעות שונות, ויש להם גם כאבים והנאות שונות. כן, אז מה שכואב, זאת הבעיה שאפלטון מציין שם, שמה שכואב לקבוצה אחת, היא בעצם, היא תענוג לקבוצה אחרת, כן, וזה פוגע בעם. כן, מה שסולון, מה שמיוחס לסולון, כן, וגם אריסטו לא אומר את זה, גם זה בעיה, כן? זאת בעיה. זאת בעיה שהיא נמצאת בדמוקרטיה, והיא תמיד נמצאת בדמוקרטיה, והיא תמיד תימצא בדמוקרטיה. כדי באמת להיפטר מהבעיה הזאת, כן, צריך להגיע למשהו שהוא לא דמוקרטי. אז הפילוג במובן הזה הוא משהו טוב, אבל הוא גם קורא לבעיות. כן.
השאלה אם הרב קרפ